שלום לכם צופי היקרים והנאמנים. אנחנו נמצאים כאן שוב בחדר של נעמי, והפעם הבאתי איתי הליכון. זה הליכון, ועכשיו אני מדגימה לנעמי וגם לאחרים איך משתמשים בהליכון. נעמי, בבקשה תסתכלי היטב. כמו שאמרתי, זה הליכון. אנחנו צריכים להיות עם ההליכון ככה, להחזיק אותו להיות בין שתי האלה, המאחזים שלו. נתחיל מההתחלה. זה הליכון, הבאתי עמי, אנחנו שוב, אני אתחיל מההתחלה. אנחנו עכשיו שוב בחדר של נעמי, והיום אנחנו עושים סרטון על הליכון. זה הליכון, הבאתי איתי הליכון מיד שרה, זה פרסומת סמויה ליד שרה, וזה ההליכון. עכשיו, צריך לדעת איך להשתמש בהליכון. אנחנו עומדים בהליכון ככה, אנחנו צריכים להיות זקופים וישרים והכל. ועכשיו אנחנו נלמד לצעוד. אז ז'אנה, בבקשה תקשי לשם. עכשיו תראו איך אני צועדת. אני מרימה את ההליכון, שמה אותו ישר לפניי. על הניר הבנה. עדיין, סליחה גברת נעמי, לשתוק עכשיו. שמה את ההליכון כאן וצועדת. נמצאת בין הידיות האלה. ושוב שמה את ההליכון קצת לפניי ושוב צועדת. לפנים צועדת. לפנים צועדת. ז'אנה, תרימי טיפה שירו גם את הגב. צריך להיות כן, זקופים. כן, אתם רואים? כן. אני זקופה. אני עומדת זקוף. אני עומדת יציב. עכשיו, מה שנעמי עושה, או מה ש... סליחה, אני אגיד את זה אחרת. נעמי, עכשיו זה בשבילך. את אמנם לא רואה כי ז'אנה מסתירה לך, אבל את לא צריך לעשות... ללכת ככה. לא שמים את ההליכון רחוק ומתכופפים והולכים ככה, מתכופפים והולכים, אלא כמו שאמרתי, קצת והולכים, טיפה וצעד, טיפה ועוד צעד, כשהגב זקוף, לא רחוק עם גב כפוף, קרוב עם גב זקוף. ועוד דבר שאני רוצה להגיד לנעמי, זה יש בצבא וגם בגדנה ובכלל כשנו בתנועת הנוער, אני לא יודעת אם לכם בצופים היה כזה, זה ככה. הרם הראש ישר הגב כי על הארץ אין זהב. עוד פעם, בצד השני, הרם הראש ישר הגב כי על הארץ אין זהב. זה נורמל. ועכשיו, לפנים אני הולכת לכיוון ז'אנה, אז זה ככה אפשר גם לעשות אחרת, אפשר, יש גם שיר אחר או קצב אחר, טיפה, זה שמאל ימין, שמאל ימין, שמאל ימין, שמאל. שכולם ביחד ישקו לי בתחת בקצב אחיד של חייל בתפקיד. שמאל, שמאל, שמאל ימין. אני כבר מתחילה לרקוד. תודה רבה לכם, תודה רבה לכולכם. הצחוק לא היה מוקלט, הצחוק היה של נעמי. תודה לז'אנה שצילמה אותי כאן. תודה רבה ולהתראות.